שלום, שמי חני, אני מורה למתמטיקה, אני שמחה שהצטרפתם אליי לשיעור, אני מקווה שתהנו והתווסף לכם ידע מתמטי חדש. אז בואו, אנחנו מתחילים, מה נלמד היום? היום נלמד מהו נפח. נכיר את יחידת המידה המקובלת למדידת נפח. נלמד כיצד ניתן למדוד נפח של גופים ונתרגל משימה מאתר אופק. בהצלחה! מה להביא לשיעור? מחברת, כלי כתיבה ושימו לב, לשיעור היום צריך להביא קוביות. כל קוביות שיש לכם בבית, אפשר קוביות לגו או כל קוביות משחק אחרים. יש לכם עכשיו דקה אחת לרוץ ולהביא מחברת, כלי כתיבה וקוביות. בהצלחה! ילדים יקרים, מה משותף לכל החפצים שבתמונה? יש לכם כמה שניות לחשוב. האם אתם רואים כאן תיבת אוצרות, תפוז, קרטון של חלב, שוקו, סבון כלים ומים? רגע, לכל החפצים האלה יש נפח. החפצים האלה תופסים מקום בעולם. כמה נפח? נוכל אולי לשער. האם תוכלו לסדר את החפצים האלה לפי נפחם, מן הנפח הקטן ביותר לנפח הגדול ביותר? 30 שניות יש לכם. אוי ילדים, אני רואה שהסתבכתם. באמת היה לכם קשה לחשב למי יש נפח גדול יותר. אולי למים, אולי לסבון, אולי דווקא לחלב. איך אפשר לדעת? כרגע אנחנו רק עושים הערכה, על פי אומדן. אבל תזכרו את השאלה הזאת. בסוף השיעור אנחנו נחזור, ואז תוכלו לדעת במדויק מי גדול יותר. שימו לב, מה אנחנו כבר יודעים? כל הדברים בעולם עשויים להיות בעלי מימדים שונים, חד מימד, דו מימדים או תלת מימדים. שימו לב, לקו ישר יש רק מימד אחד, והוא האורך שלו. לצורה כבר יש לה שני מימדים, אורך וגם רוחב. לגופים יש שלושה מימדים, אורך, רוחב וגובה. כדי למדוד שטחים של צורות, אנחנו נעזרים באורך וברוחב שלהם. כעת אנחנו נלמד איך אפשר למדוד נפחים בעזרת אורך, רוחב וגובה. נלמד דרכים שונות איך לחשב את הנפח. איך מדדו פעם נפח? שימו לב, בעבר מדדו נפח בעזרת פרי הזית, שהיה בימי קדם הפרי הנפוץ ביותר בארץ. פשוט מאוד לקחו כלי, מילאו אותו בזיתים ובדקו כמה זיתים נכנסים לתוך הכלי. או ביצה. גם אפשר היה למלא ביצים ולמדוד את הנפח. רגע, אתם רוצים היום למדוד נפחים בעזרת זיתים או בעזרת ביצים? אני בטוחה שלא. אנחנו רוצים למצוא יחידת מידה מקובלת שתהיה אמינה וזמינה, ובכל העולם יוכלו להשתמש באותו יחידת מידה. והנה, מה יחידת מידה שמצאו? הסמ"ק. סנטימטר קובייה.
קוביה שאורך אורכי הצלעות שלהם 1 סנטימטר על 1 סנטימטר על 1 סנטימטר. שימו לב. האם אתם רואים את הקוביות הקטנטנות האלה שיש לי כאן ביד? הנה קוביה קטנה של 1 סמ"ק. היא יחידת המידה המקובלת למדידת נפח. כדי למדוד נפח של גוף, אנחנו בודקים כמה סמ"ק נכנסים בתוך הגוף. שימו לב, ממש קוביות קטנטנות וחמודות. אם נבדוק כמה קוביות נכנסות בתוך החפץ, נוכל לדעת מה הנפח שלו. כמה קוביות נכנסות בתיבה הזו? הנה התיבה. כאן הבאתי לי קוביות מתחברות. הנה התיבה שהיא פרוסה. זה נקרא פריסה של התיבה. נסגור אותה לאט לאט. ונתחיל למלא אותה בקוביות. הנה מצד שמאל יש לנו את השכבה הראשונה. תספרו בזריזות כמה יש בה. 20 קוביות, נכון? הנה עוד שכבה. והנה כבר עוד שכבה מלאה. אז רגע, כמה קוביות יצא פה? כמה קוביות התיבה הזאת מלאה? התיבה מלאה ב-60 קוביות, נכון? אנחנו משתמשים במילים נפח התיבה 60 סמ"ק. 60 סנטימטר של קוביות. נסו לבנות תיבה מ-24 קוביות בדיוק. יש לכם כאן משימה. אתם משתמשים בקוביות שהבאתם מהבית. יש לכם 2 דקות לנסות לבנות תיבה מ-24 קוביות. בהצלחה. יופי, כל הכבוד לכם. האם הצלחתם לבנות? אולי בניתם כזאת תיבה? אולי בניתם כזאת? שימו לב, גם פה יש 24 קוביות. אולי בחרתם כך? כזה דבר. 8, 3, 1. ואולי אפילו עשיתם כזאת רכבת ארוכה של 24 קוביות. זה גם תיבה, נכון? אז... הנה דוגמה לתיבה אחת, ועוד תיבה, ועוד תיבה. שימו לב, לכל התיבות כאן הן בנויות מ-24 קוביות. אפשר להגיד עליהן שנפח התיבה שלהן 24 סמ"ק.
כעת חישבו בעצמכם. איך אפשר לחשב על ידי תרגיל או תרגילים את נפח התיבה שבניתם? יש לכם דקה אחת. אני רוצה להציג בפניכם שלושה ילדים שחישבו איך, מה נפח התיבה שלהם. שימו לב את הילדה הראשונה, אורית. אורית הסבירה, חישבתי קודם כל כמה קוביות יש בשכבה התחתונה. הכפלתי את אורכי הצלעות הסמוכות, אורך כפול רוחב, ואז הכפלתי במספר השכבות, כי יש בתיבה שלי שלוש שכבות. שימו לב מה היא עשתה, נכון? הנה התיבה שלה. למטה יש לה כאן 4. כאן יש 2, נכון? הנה האורך 4. רוחב של ה-2. יש לה למטה 8 קוביות. ואז מה היא רואה? 8. וגם כאן 8 וגם כאן 8. נכון? יש לה סך הכל 24 קוביות. דוד. דוד אומר ככה, אני חתכתי את התיבה לפרוסות. בפרוסה הראשונה שלי יש 6 קוביות. 3 כפול 2 שווה 6. ויש לי כאלה 4 פרוסות. 1, 2, 3, 4. אוקיי, כמה נפח התיבה? 6 כפול 4 מקבלים 24 קוביות. מיכל הסבירה, אני רואה מקדימה 12 קוביות, 4 כפול 3, 12. ויש גם 12 קוביות שעומדות מאחורה. סך הכל יש לי 12 כפול 2, 24 קוביות. נפח התיבה שלי, 24 קוביות. רגע, מה אנחנו רואים? שלושת הילדים חישבו בדרך שונה את הנפח של התיבה שלהם. שימו לב, הגורמים הם אותם המספרים. 4, 2 ו-3. הנפח יצא לכולם אותו נפח, אותו תיבה, עם 24 קוביות. שימו לב טוב למספרים, שימו לב טוב לאיורים. אז מה למדנו? כדי לחשב נפח של תיבה, אפשר להכפיל את שלושת המימדים של התיבה. אורך, רוחב וגובה. יש לי שלושה מימדים לתיבה. עכשיו זה לא משנה ילדים, אפשר גם להעמיד את זה בצורה הזאת. אורך, רוחב וגובה, אפשר גם להעמיד את זה כך. איך שאנחנו רוצים, אפשר להסתכל על זה מכל הכיוונים. הרי בכפל זה לא משנה איזה מספר נמצא קודם, נכון? אם נחשב אורך כפול רוחב כפול הגובה, נוכל לדעת מה יהיה הנפח של התיבה. יש לכם כאן עכשיו תרגול בעצמכם. חישבו את נפח התיבות שלפניכם. אתם כבר יודעים מה זה נפח. נפח זה אומר כמה קוביות של סמק נכנסות בתוך התיבות. יש לכם 3 דקות לעבודה. בהצלחה.
אוקיי, האם יצא לכם כך? בואו נראה את התיבה הראשונה, 7 סנטימטר האורך, 3 סנטימטר הרוחב והגובה 4 סנטימטר. אפשר לעשות 7 כפול 3 כפול 4, מקבלים 84 סמק, 84 קוביות בתוך התיבה. והתיבה האמצעית, 3 כפול 4 כפול 7 בגובה, מקבלים 84 קוביות. והתיבה האחרונה שהיא בעצם קובייה, שימו לב, האורך, הרוחב והגובה שווים. בשכבה התחתונה יש 5 כפול 5 קוביות, נכון? זה 25 קוביות, כפול 5 בגובה, כי יש לי 5 שכבות כאלה, אנחנו מקבלים 125 קוביות. רגע, אתם זוכרים את זה? למי יש נפח גדול יותר? מה יש לנו כאן? עכשיו יש לנו כאן גם את את המידה של כל גוף. כתוב לנו כאן למטה, מתחת לכל גוף, כמה הנפח שלו. אז נוכל עכשיו לדעת למי יש נפח גדול יותר. עכשיו שימו לב, על החלב כתוב 1 ליטר. ליטר זה משמש יחידת מידה לנוזל. ליטר 1 שווה ל-1,000 סמק. שימו לב גם לבקבוק המים, חצי ליטר. כמה זה חצי ליטר? חצי של 1,000, 500 סמק. יש לכם דקה, בהצלחה. אוקיי, והנה הפתרון. התפוז עם הנפח הקטן ביותר. יש לו 200 סמק. אוקיי, מה אחר כך? אחר כך השוקו. לשוקו יש כבר 250 סמק. מספר 3 הוא בקבוק המים. מה זה חצי ליטר? אתם זוכרים, נכון? 500 סמק. אחר כך סבון לכלים הוא כבר 750 סמק. והחלב שהוא ליטר 1, שימו לב, ליטר 1,000 סמק. והתיבה הגדולה ביותר, תיבת האוצרות, נפחה 1,200 סמק. יש לכם כאן עכשיו משימה. לפניכם תיבות המסורטטות בהקטנה. מה נפח כל תיבה? שימו לב, יש כאן אורכים מיותרים לחישוב הנפח. אל תתבלבלו. זכרו שאנחנו זקוקים לאורך, רוחב וגובה על מנת לחשב את הנפח. עכשיו ניתן להיעזר גם בסימון של קודקוד אחד ושלושת הצלעות היוצאות ממנו כדי לחשב את הנפח. אז בהצלחה!
הנה הפתרון שלנו. שימו לב לתיבה א', יצא לנו 8 באורך, ברוחב 4 ובגובה 5, נכון? 8 כפול 4 כפול 5, אנחנו מגיעים ל-160 סמ"ק. רגע, ומה זה תיבה ב'? גם אותו נפח. 10 כפול 4 כפול 4, אנחנו מגיעים גם ל-160 סמ"ק. שמתם לב? הנפח זהה. האם תוכלו להסביר מדוע? תסתכלו היטב על המספרים. 8, 4 ו-5, לעומת 10, 4 ו-4, מה קרה? מי החליפו פה? במקום 8 בתיבה א', יש לי 4 בתיבה ב', נכון? 8 לחלק ל-2, מקבלים 4. במקום 5 בתיבה א', יש לי 10 בתיבה ב'. 5 כפול 2 זה 10, אז מה בעצם עשינו כאן? גורם 1 חילקנו פי 2, גורם שני הכפלנו פי 2, והנה התוצאה נשארה אותו דבר. נפח התיבות 160 סמ"ק, הנפח אותו דבר בשתיהם. מה למדנו היום? למדנו מהו נפח. למדנו על היחידת מידה המקובלת לנפח, אתם זוכרים את זה נכון? זה הסמ"ק שלנו, סנטימטר קובייה. קובייה קטנה, האורך של הסנטימטר, הרוחב סנטימטר וגם הגובה סנטימטר, נכון? למדנו גם על הליטר. ליטר זה 1,000 סמ"ק, 1,000 קוביות כאלה, וזה מתאים ליחידת מידה לנוזל. למדנו כיצד למדוד נפחים של תיבות. יש להכפיל את שלושת מימדי התיבה, שהם אורכי המקצועות היוצאים מקודקוד אחד. אורך, רוחב וגובה. אנחנו נצא עכשיו למשימת תרגול מאתר אופק. שימו לב להדרכה, איך נכנסים למשימה. תחילה אתם מחפשים בגוגל, כותבים בגוגל אופק. אופק יסודי, הילקוט הדיגיטלי. אתם מתחברים לאתר דרך ההזדהות שלכם, הזדהות אחידה של משרד החינוך. מחפשים את הפעילות הבאה. חישוב נפחים של תיבות. ובהצלחה לכם, תעבדו בזה, תדעו הרבה יותר טוב איך לחשב נפח של תיבה. יופי, תודה שהייתם איתי, היה לנו כיף ביחד.